היה עובד אחד שעבד שנים באותו מפעל, אחרי כמה שנים הוא ניגש למנהל של המפעל ואומר לו, המנהל, אני רוצה העלה. די, אני עובד פה כל כך הרבה שנים, לא קיבלתי העלה. וחוץ מזה אומר לו, גם חברות גדולות רודפות אחריי. טוב, המנהל קצת נלחץ, אומר לו, אוקיי, אני אעשה לך העלה אולי, אבל איזה חברות גדולות רודפות אחריך? הוא אמר לו, חברת חשמל, חברת מים, העירייה. כל אחד מאיתנו רוצה העלה בחיים, בינינו. אתה רוצה להרגיש שאתה, יש לך יותר. שלמה המלך אומר פסוק, והנפש לא תמלא. אתה אף פעם לא תגיע לסיפוק אמיתי מדברים חומריים, גשמיים. אולי אתה תהנה עכשיו, אבל זה לא סיפוק אמיתי. אז מה כן ליהנות? בהנאות גשמיות הכלל הוא יש לו מנה רוצה 200. ואין אדם מת ואפילו חצי תאוותו בידו. אף פעם לא תגיש סיפוק. בדברים רוחניים זה הרגשה אחרת. תעשה מעשה טוב. איפה כמה ילדים שאחרי החופש המורה שאלה, אולי תספרו משהו טוב שעשיתם בחופש? אז ילד אמר, אני עברתי את קנת הכביש. אמר לו, יופי, אמר, יפה מאוד. אמר, כן, אבל גם יוסי, אברהם ויצחק עזרו לי. אמר, למה צריך לעזור לך? כי היא התנגדה קצת. זה לא נקרא מעשה טוב. אבל כשתעשה מעשה טוב, אתה תרגיש בפנימיות את הסיפוק. חפשו מעשים טובים, זה ימלא אתכם.